יום הולדת שמח. נשיקה. מה אתה מאחל לו? בלונים? כן. אז תאחל לו. בלונים ועוגה? איזה שיר אתה שר לו? איפה, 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 הוא? יש חסר משהו. מה חסר? בן כמה אתה? אני לא שומעת, תוציא את הראש. 2, תוציא את המוצאת. ובן כמה סבא? 3. ובת כמה סבתא? 60? באמת? וואו, וסבא בן 3? איפה סבא וסבתא התחתנו? בגינה. איפה סבא וסבתא נפגשו פעם ראשונה, אתה יודע? כן. איפה? בקיסריה. בקיסריה. אני הייתי בקיסריה. גם אתה? מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? טייס. ומה סבא אודי רוצה להיות שהוא יהיה גדול? רופא. ומה סבתא דורית רוצה להיות שהיא תהיה גדולה? רופאה? כן, בטוח? סמי הכבאי. היא רוצה להיות סמי הכבאי? טוב. מה עוד מאחלים להם הולדת? מתנה. מה עוד? עוגה. בא לו? נים. מה עוד? מתנה. מתנה? איזו מתנה? מתנה מולדת. איזו? קטנה. קטנה קטנה ככה? כן. אז תן נשיקה. תוציא את המוצץ, תן נשיקה. תוציא. יופי.